רוצה לזכות אחי ב-15,000 שקל? בכיף, יום שישי היום, מי לא רוצה לכבוד שבת? יאללה, שמור אצלך. תראה מה זה. איך השם? ניסן. ואני רואה אתה עובד בלחם בוכרי אמנון. נכון. אוקיי, סקל עליי. מפייה. אתה שתחשוב רגע על שם של מישהו, מישהי ככה שתגיד שאין סיכוי שאני יודע את השם הזה. אם אני לא מצליח, הכסף הזה שלך אפר? יאללה. יש? ובוא נעשה זה משהו יותר מטורף. אני מקשה עליך, כן? כן. קח רגע את הטוש, קח את הדף, תרשום שאני לא רואה, תרשום רגע את השם של אותו בן אדם. אני הולך לגלות את השם, אשתי הולכת לנסה לגלות את השם שלך. והיא מטורף, היא עכשיו בפורטוגל, אשתי, בוא ננסה. בוא נשים אותה רגע על רמקול. עד בפורטוגל? בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה. אין לי חבילה. מאמי, את שומעת? אני אשלם על החבילה הזאת. מאמי, את שומעת? נו. יש פה בחור נחמד איתי, קוראים לו ניסן, והוא חושב פה על שם של מישהו או מישהי. את יכולה להגיד לנו רגע מה האות הראשונה שאת חושבת שהשם שהוא חושב עליו? זריז אליך חבילת גלישה. איך? יאללה, עליך? תגידי איזה אות. מם. זה מתחיל באות מם השם שאתה חושב עליו? כן? כן. ואת קולטת שזה איזה שם כזה מיוחד, שם מיוחד כזה יחסית, נכון? וואלה, כן, בחיים לא שמעתי את השם הזה. בואי נה, את בפורטוגל ואת הצלחת לגלות את האות הראשונה? חכה רגע, תגידי מאמי, תסגי רגע על הדמיון שלך, ותגידי איזה שם, אני מנסה לשדר לך את השם הזה, איזה שם את חושבת שניסן חושב? אני מקווה שאני חושבת נכון, אבל מלכיאל? בואי נה, איזה אלופה, את חבל על... את בטוחה שאת לא בארץ? תראה לנו רגע מה כתבת? וואלה, מלכיאל, מלכיאל. בואי נה, אלופה. טוב, תחזיר אחי את ה-15...